לפני חצי שנה התחייבתי להעלות את שארית קהילת יהודי אתיופיה. ביום שני הקרוב אני אביא לישיבת הממשלה הצעת החלטה להעלות 2,000 מבני עמנו באתיופיה, בדרך להביא את כל השאר. אנחנו גם אימנו 80 מיליון שקל לפעילות בקהילה. אנחנו עומדים בהתחייבות שלנו. לפני חצי שנה התחייבנו כאן, ראש הממשלה ואני, לקהילת יוצאי אתיופיה, שאנחנו ממשיכים את העלייה מאתיופיה. והנה היום, ראש הממשלה, כל הכבוד, אני מודה לך בשם הקהילה על המשך העלייה שאתה עושה. למרות הקריאות הגזענות שאנחנו שומעים, והנה התשובה, המענה הטוב ביותר, זה המשך העלייה של יהודי אתיופיה, ובוודאי לא להתנשא עליהם ולא להגיד תודה למי שהיה באיזשהו פינה, באיזשהו צומת, בהמשך העלייה שלנו. לא חושב שהיה פה ראש הממשלה שהעלה את יהודי אתיופיה יותר ממך בעשרות אלפים, מאז שאתה בתפקיד ראש הממשלה, ואני מודה לך ותודה רבה, שנה טובה.